מי נינה עכשיו לצד הרחוק, פארגו מחליט להיכנס, איזה דאנק גדול! ג'רמי פארגו! וואו! צריך מה שנקרא לסובב את הפינה. ואתה רואה את... מה זה? דיאדוביץ'. זה טראומה לכל החיים לדיאדוביץ'. זו טראומה. כן, אתה יודע, כמו שהוא עלה לחסום, הוא ביקש טראומה. הולך שמאלה טוב כמו ימינה, פארגו אפילו...